כשאני ואשתי עברנו את תהליכי הפוריות, אף אחד לא באמת שאל אותי, ומה איתך? מה אתה מרגיש? מה אתה חווה? מה אתה צריך? ומתוך ההרגל שלי, ומהדפוסים שלי, ידעתי, הנה, יש לפניי אתגר, ולא רואים בעיניים, ממשיכים הלאה, עושים מה שצריך. אז את כל הרגשות ואת כל החוויות הכל כך מאתגרות, דחקתי עמוק ככה בפנים. הייתי בקשר איתם. זה עזר לי לתפקד. אבל זה לא באמת עבד לי, בסופו של דבר. כי ברגע שהדחקתי את כל הרגשות האלו, הייתי במנגנוני ניתוק, זה השפיע על החיים שלי. לא באמת יכולתי לתמוך בה, לא באמת יכולתי להיות שם בשביל עצמי. ושילמתי על זה מחיר מאוד מאוד כבד, כי בעצם כשהתנתקתי, נורא צמצמתי את החיים שלי ואת החוויית חיים שלי. כמו לשים איזה חוסם עורקים כזה. וכשאני שם חוסם עורקים על הרגשות, אז אני לא מרגיש לא את הרגשות הכואבים שמהם נמנעתי, אבל גם לא הרגשתי שמחה ואושר, ואז מצאתי את עצמי יותר ויותר במצבים כאלו של עצבות, ואפילו דיכאון. כי רגש שאני לא בקשר איתו, ואני לא מטמיע אותו, אני לא חווה אותו, בסופו של דבר, משהו שם מצטבר, וזה מה שגורם לדיכאון. והיה איזשהו רגע, הרבה שנים אחר כך, כבר שהיו לי שני ילדים, שעברתי איזושהי חוויה שפתאום הבנתי שאני מנותק, שאני לא באמת חווה, שאני לא באמת מרגיש, שאני חי ליד. וזו חוויה מטלטלת. אבל זו גם הייתה חוויה שהעירה אותי. חוויה כזאת שממנה אמרתי, אני חייב לעשות את הדברים אחרת. ואז אחרי החוויה הזאת הרגשתי טוב, פתאום הרגשתי מלא חיים. אז הלכתי ואמרתי, אוקיי, אני רוצה להבין מה קרה, והתחלתי ללכת לטיפול. בתוך הטיפול הזה התחילו לעלות. כל הדברים האלו שחסמתי ולא נתתי להם מקום, התחילו לעלות. התחלתי להיות בקשר עם הדברים. פגשתי מלא כאב. ומלא אובדן ומלא עצב. והתחלתי לאט לאט לכתוב נרטיב חדש למה שעברתי, למסע הזה. וזה לקח אותי לתהליך מאוד מועט של התפתחות וצמיחה. עזבתי את עולם הטכנולוגיה, הייתי מהנדס תוכנה אז, והתחלתי להכשיר את עצמי לטיפול, כי הבנתי שדרך החוויה הזאת והטרנספורמציה שעברתי, שזה לא נועד רק לי, שיש לי משהו לתת גם לאחרים דרך החוויה הזאת. אז הכשרתי את עצמי הלכתי והתמקצעתי בעולם הטיפול, הנחיית קבוצות. למדתי אקותרפיה, שזה טיפול שהטבע משתתף בתהליך הטיפולי. והיום אני כבר גם מרכזת תוכנית במכללת קרקור לאקותרפיה ומרצה בתוכנית. והכשרתי את עצמי כמנחה קבוצות. והתחלתי לעבוד עם קבוצות, ואיפשהו בתוך התהליך היה רגע שאמרתי, אני חייב לצאת עם שירות כזה לגברים. לא יכול להיות שגברים עוברים מסע כל כך קשוח עם אנשים שלהם בתוך התהליכי פוריות, ואין להם שם תמיכה. כי רובנו בכלל לא מבינים שאפשר אחרת, שאפשר דווקא ללכת ולעבוד עם הרגשות, להיות עם הרגשות, שיש כמו, אני רואה את זה כשני נתיבים, יש נתיב אחד שבו אני חוסם את הרגשות, ואז העולם שלי הולך ומצטמצם. ויש נתיב אחר, שאותו אני רוצה לפתוח עבור גברים, זה נתיב שבו אני אומר, אוקיי, הגיעה החוויה הזאת, ההתמודדות המאתגרת הזאת, אני לוקח את ההתמודדות המאתגרת הזאת לצמיחה. איך? דרך קבוצת גברים, שנשים שעוברים את הדבר הזה, כמו שאני עובר, לפעמים הרבה יותר פשוט לנו לשתף בתוך קבוצה כזאת של אנשים שהם כמונו, שהם עוברים מסע משותף. להתמודד עם עניינים של בושה והסתרה, עם קבוצה כזאת שמבינה אותי באמת, לפעמים הרבה יותר פשוט מאשר ללכת למטפל, שהוא לא תמיד עבר את מה שאני עברתי, ושאולי אני מסתיר ממנו חלק מהדברים, כי אני מתבייש בהם. ופה יש הזדמנות אחרת, קבוצה של גברים שעוברים
את הדבר הזה. מרחב בטוח שתומך בתהליך של התפתחות אחד של השני, שקבוצה קשובה, אכפתית. פשוט ידעתי שמתישהו אני צריך להתחיל להביא את השירות הזה לעולם, כי זה באמת באמת מסע קשוח לעבור אותו, וככל שהדחקתי דברים לתוכי, גם ראיתי שאני נשאר יותר לבד, יותר בודד בזה. ואני מציע דרך אחרת, דרך של לעשות את זה ביחד, דרך שמחבקת את המסע שאנחנו עוברים.